כמובן, גם אם זה בחמה, באחוזים בודדים וכו'. טוב, תודה לך על הדברים האלה, דוקטור עידו קמינר, חוקר בפקולטה להנדסת חשמל על שם ויטרבי בטכניון, תודה. תודה רבה, שישבו טוב. האבקה באמצעות דבורים אאוט, האבקה באמצעות בועות סבון אין. חוקרים יפנים הצליחו להאביק שדה באמצעות בועות סבון, כך עולה ממחקר חדש שנערך על ידי חוקרים מהמכון לטכנולוגיה ולמדעים מתקדמים ביפן. הדברים התפרסמו בכתב העת המדעי iScience. המדענים הצליחו להאביק פרחים של עצי אגס בהצלחה של 90% באמצעות בועות סבון שעליהם אבקנים, ואת הבועות הם הפריחו מרחפנים. אז האם אפשר להיפרד לשלום מהדבורים ושאר החרקים שמשמשים להאבקה ולומר שלום לידידינו הרחפנים ובועות הסבון? שלום לדוקטור יפתח וקנין קינן, חוקר מומחה להאבקה והפריה של צמחים מהמכון למדעי הצמח מרכז וולקני. שלום. בוקר טוב. נראה שנפטרה הבעיה ולא צריך לדאוג יותר לדבורים שאנחנו מדי שבוע מעדכנים בכל מה שקשור למצבן. קצת הגזמנו, הבעיה לא נפטרה, אבל הרעיון הוא מעניין. אני אעשה קצת סדר, הרעיון של האבקה על ידי בועות הוא בעצם התאמה של טכנולוגיות ישנות יותר של האבקה מלאכותית. האבקה מלאכותית משתמשים בה כבר הרבה מאוד שנים, לספק שירותי האבקה לצמחים בנוסף או במקום שירותי האבקה טבעיים. כמו מה למשל, מה עושים? למשל, התמרים שאנחנו אוכלים כולם בישראל מואבקים בצורה מלאכותית. לא באופן טבעי בכלל, אנחנו אוספים אבקה, מפיצים אותה על הפרחים, וכך אנחנו מקבלים תמרים, האנונה מואבקת על ידי מכחול, הפיטאיה מואבק על ידי מכחול, יש עוד גידולים שמואבקים כך, אבל מרבית הגידולים החקלאים מואבקים או על ידי הרוח, או על ידי חרקים, בעיקר על ידי דבורת הדבש. זה הטבעי, מה שהיה לפני שהתחלנו להתערב. האמת היא שדבורת הדבש, אנחנו התערבנו מזמן, דבורה שאנחנו עובדים איתה היום היא לא מה שהיה בטבע. דבורת הדבש כיום זה זן שיקשה מאוד לשרוד בטבע באופן טבעי. הוא זן שאנחנו ביאתנו אותו, אנחנו תרבטנו אותו כך שישרת אותנו ומספק לנו שירותים בהמון המון המון גידולים. גם למאכל, גם לתעשייה. וממנה אנחנו כנראה לא ניפטר מהר, אבל כפי שכתוב במאמר הזה, יש בעיה. האוכלוסייה של הדבורים מצטמצמת, יש הרבה מאוד בעיות ומחפשים כל הזמן טכנולוגיות חדשות על מנת לשפר ולייעל את תהליכי ההאבקה. עכשיו באמת בועות סבון זה משהו, אוקיי, אז בועה זה משהו שהוא מצליח להכיל או להחזיק על פניו אבקנים, כן? אז תראה, אנחנו מדברים על בועות של סבון, במקרה הזה אגב הם לא השתמשו בסבון, הם השתמשו באיזשהו משטח או דטרגנט שהוא מעין סבון, שמוריד את מתח הפנים, יוצר בועות. הרעיון הוא שהוא יישא על פניו את גרגרי האבקה, יעוף באמצעות הרוח והאקדח לעבר הפרחים, ינחת על הצלקת, והבועה תתפוצץ, גרגרי האבקה יאביקו. הם הוכיחו התכנות של הטכנולוגיה, זה בעצם proof of concept. המרחק בין זה לבין האבקה על ידי בועות הוא, אני מעריך, לפחות 10 שנים. זה נראה מאוד, מאוד מעניין, מאוד מרתק, אבל יש המון המון בעיות טכנולוגיות שהם רחוקים מאוד לפתור פה. אני אתן לך דוגמה. כשהם הביקו את פרחי האגס, כן. הם מספרים על כך שבעצם הצליחו להביא גרגרי אבקה לצלקות, הם נחתו וקיבלו אפילו פירות. הם לא עשו את זה על עצים שלמים, הם עשו את זה על פרחים, ובדקו את הנביטה של האבקה לצלקת, וראו גם קצת התפתחות של פירות. הדבר הזה אומנם עבד, אבל ברמה של עץ, זה טכנולוגיה שונה לחלוטין. אתה לא יכול להשתמש בברות, לא בתנאים של רוח, לא בתנאים של גשם. נכון. וגם במקרה שלהם, אני מניח שפחות מ-1% מהבועות בכלל יגיעו תגענה אל הפרחים. אבל אני אתן לך דוגמה לשיטות נוספות שעובדים עליהם היום בעולם, שעובדות גם על רעיונות כביכול מאוד חדשניים, אבל משתמשים על קונספטים ועל טכנולוגיות ישנות ומעניינות. למשל, האבקה אלקטרוסטטית. האבקה אלקטרוסטטית היא האבקה שבה אתה טוען את גרגי האבקה במטען חשמלי, יורה לעבר הפרחים,
ובגלל המטען אתה יוצר בעצם השראה, משיכה של האבקה לצלקות, והדבקה של האבקה. ככה אתה יכול להשתמש בהרבה פחות אבקה, כמו במקרה של הבועות, לחסוך באבקה, ואתה יכול להביא גם או בנוזל או ביבש באבקה אלקטרוסטטית. טכנולוגיות כאלה כבר קיימות היום, גם באגס דרך אגב, והן בשלבים מאוד מתקדמים בעולם, אפילו בישראל, בפיתוח של טכנולוגיות שכאלה. הרעיון של הבועות הוא מאוד מקורי, כי אף אחד היום, עד היום לא חשב להשתמש בנוזל בצורה של בועה. בנוזל משתמשים כבר הרבה מאוד שנים. בועה זה רעיון מאוד מעניין, יש המון בעיות טכנולוגיות, אבל בעיות טכנולוגיות נועדו להיפטר. הבעיה המרכזית שאני רואה בעבודה שלהם היא שהם עובדים יותר מדי בקונספט של מהנדסים. מהצד ההנדסי, מהצד הטכנולוגי, ופחות מהצד הביולוגי. ושיתוף הפעולה עם ביולוגים במקרה הזה יקדם אותם הרבה יותר במחקר הזה. תן לך דוגמה, הם מראים שם באיזשהו סרטון במאמר הזה, שהוא מאמר מאוד מעניין, איך באמצעות רחפנים הם מאביקים פרחים מאוד גדולים של ליליום, של שושן. הם לא מראים את זה על פרחים של אגס. שושן, כולם מכירים את השושן הצחור עם הפרחים הלבנים הענקיים שאפשר לקנות אותם לנוי, לשים אותם בעציץ בבית. הפרחים הללו הם פחות או יותר הפרחים הגדולים ביותר שאתה יכול לקנות בארץ או בעולם. הם בעצם מוכיחים את ההיתכנות על הפרח שהכי קל בעולם להוכיח שדבר יכול לעבוד, ועדיין רוב הבועות לא תגענה לצלקת. אבל... נשמע שאנחנו צריכים להרגיש מרומים מהמחקר הזה. ממש ממש לא. שמע, אני אומר לך בכנות, מה שלחד את עינם של, גם את העין שלנו וגם של הקוראים והקוראות, זה כמובן העובדה שבועות סבון זה משהו שנשמע מעולמם של הילדים, הוא מדליק ומשהו קצת אחר, לרתום טכנולוגיה ילדותית ומשעשעת למשהו חשוב. אבל אתה צודק שיש המון בעיות עם הדבר הזה, אבל אתה אומר שכן יש תקווה. יש הרבה יותר מתקווה, בגלל שברגע שהם הוכיחו שהם יכולים לשאת על בועה גרגרי אבקה, שזה בעצם החידוש בעיניי הכי חשוב. כן. עכשיו הטכנולוגיה של איך להביא את הבועה לצלקת של הפרח, זה אנחנו תמיד אומרים הביולוגים שהמהנדסים יפתרו. אבל הם יפתרו את זה בשיתוף פעולה עם ביולוגים. והעיתון הזה, ה-iScience, מה שיפה בו למי שעובר על המאמרים ועל המטרה שלו בעצם, היא להראות מחקרים שהם מה שנקרא רב-תחומיים, אינטרדיסציפלינריים. זאת אומרת, שילוב בין ביולוגיה לטכנולוגיה. זה העתיד בעצם, ואני מאוד מאמין בזה, אנחנו הביולוגים לא צריכים לשבת במקום שלנו, והטכנאים שם בטכניון, במקום אחר, אלא לעבוד ביחד. ושיתוף הפעולה הזה רק יכול להביא אותנו להרבה מאוד דברים מעניינים, כולל למשל בטיפול במצב של הקורונה וכדומה. טוב, מעניין מאוד, ואנחנו באמת מרגישים שזו הרוח החדשה בעולם המדע, שילוב בין דיסציפלינות וחוקרים מפה ומשם. תודה רבה לך על הדברים האלה, חוקר מומחה להאבקה והפריה של צמחים, מכון וולקני דוקטור יפתח וקנין קינן, תודה לך. תודה רבה.